שלום לכולם וברוכים הבאים לעוד פרק בפודקאסט 15 מיליון, גרסת פנטזי ליגת האלופות. אני ניר כוכב, אני מקליט לכם הישר מאולפן ביתי הקט בעיר יבנה, לובש על גופית חולצת נבחרת גרמניה, כבר עם הפנים אל המונדיאל, כי ייתכן שזה יהיה הפרק האחרון שלנו או הלפני האחרון. בואו ניכנס כבר לאווירה עם כך, וכמו שאתם יכולים לראות כבר עכשיו על המסך, אני פותח את הפרק הזה בעצם עם הקבוצות שנותרו במפעל והסיכוי של כל אחת מהן על פי סוכניות ההימורים לזכות בליגת האלופות השנה. באופן לא מפתיע, ביירן מינכן הפייבוריטית כרגע, יש סוג של מהפך בינם לבין ארסנל. זו הייתה ארסנל כמעט all the way כפייבוריטית לשחייה, אבל ביירן עקפה אותה ובצדק. לאחרונה ביירן עם 36% לשחייה בליגת האלופות, ארסנל שנייה חברים 31%, מיד אחריה פריס סן ז'רמן 29%, ואחרונה אתלטיקו מדריד רק 13%. אם אתם שואלים אותי, מוצדק, כי אני חושב שגם אם אתלטיקו תעבור את ארסנל, היא כנראה, אומנם זה רק משחק אחד, אבל היא כנראה תפסיד לפריז או לביירן. אלה שתי יריבות מאוד חזקות, בייחוד ביירן מינכן שנראים השנה שבאו עם סכין בין השיניים כדי לעשות הכל, להחזיר את גביע האלופות אליהם הביתה, לראשונה מאז 2020. אוקיי, אז היום יש לנו פרק לא ארוך, אנחנו ניגע בסיכויים שכן התפרסמו עד לשעה זו, כמו סיכויים לשער נקי, סיכויים להפיל שלב, כמות שערים משוערת על פי סוכניות ההימורים שכל קבוצה אמורה להפקיע, בחצי הגמר המשחק הראשון, כמובן ניגע בחילופים המתוכננים שלי, בהיבט של סיכויים לשער או בישול של שחקנים, זה לא פורסם עדיין במשחק של פריז נגד ביירן, דווקא כן פורסם באתלטיקו ארסנל, שזה קצת פחות מעניין אותי, כי אני פחות מכוון להתקפות משם, אבל אני אדבר על זה אולי במשפט או שניים. בואו ישר כבר נרוץ לטבלת המאסטר, שבה אנחנו בעצם נראה מה הסבירות של כל קבוצה לעבור שלב. כמו שאמרתי, סיכויים לשער נקי וצפי שערים. כמובן שגם לקראת סוף הפרק אני אגע כמובטח בשאלות הגולשים שעשינו היום בוואטסאפ. רגע לפני שאני מתחיל, אני כמובן אזכיר כי בכל פרק שאתם מוזמנים וצריכים כבר לעשות סאבסקרייב, הרשמה למנוי לערוץ היוטיוב של 15 מיליון, זה מאוד עוזר ומפתח אותנו כקהילה, וככל שיש לנו יותר נרשמים, ככה הסיכוי שתראו יותר תכנים בווידאו עולים. אז כמו שאתם יכולים לראות, בהיבט ההתקפי, דווקא פריז מובילה השבוע עם בקירוב 2 שערים לכבוש במשחק מול ביירן, וביירן קצת מאחוריה עם 1.7, פריז 1.9. סוכניות ההימורים לא יותר מדי נותנות כבוד לשער הנקי, להגנות של הקבוצות האלה, רק 20% פריז, 17% ביירן מינכן. בהיבט של לעבור שלב, ביירן עם 65%, ביירן מינכן עם 56% לעבור את פריז, ופריז עם 44%. במפגש של ארסנל מול אתלטיקו מדריד, כאן כבר הצפי לשערים יורד והסיכויים לשער נקי עולים, כמעט שוויון בסיכויים לשער נקי. ארסנל מובילה בקצת 34% לעומת 32% של אתלטיקו. בבית של גולים גם ארסנל מובילה במעט 1.2 צפי לכבוש ואתלטיקו 1.1. בסיכויי הפלה לגמר על פי סוכניות ההימורים, כאן כבר יש פער די גדול, ארסנל עם 65% לעומת 35% בלבד של אתלטיקו מדריד. יש להגיד ולציין שהקבוצות נפגשו השנה כבר בשלב הליגה, וארסנל אז פירקה באמירויות, אתם זוכרים את אתלטיקו מדריד, 4-0, עברו הרבה מים בנהר מאז. בפעם האחרונה שהם נפגשו, אם אני לא טועה במסגרת אירופית, זה היה בליגה האירופית, בשנת 2018 למפגש כפול, אז המפגש באמירויות הסתיים ב-1-1, ובמדריד ניצחה אתלטיקו
1-0 משער של דייגו קוסטה האגדי. אני לא חושב שהמשחק היה, כן, זה היה כבר במטרופוליטנו. כן. זה היה שלב, איזה שלב זה היה? חצי הגמר, גם חצי הגמר ליגה אירופית, ואם אני לא טועה, אתלטיקו המשיכה משם לזכייה ב-2018. אוקיי חברים, אז תכף אנחנו נצלול קצת יותר פנימה לכיוון ההיסטוריה והפיקנטריה והמפגשים, אבל זה מה שעומד כרגע על הפרק מבחינת המספרים. אז אנחנו עתידים לקבל הרכבים רק של המשחק של ביירן מול פריז, שכן הוא יתקיים ביום שלישי, וביום שלישי ייסגר חלון החילופים בשעה 9:30. את הרכבים של ארסנל, של אתלטיקו נגד ארסנל לא נקבל. לי אישית זה קצת מציק בהיבט ההגנתי של ארסנל. בשבוע שעבר אכלנו אותה, במחזור שעבר, ברבע הגמר בגומלין. זה די דפק אותי עם בן ווייט, כי הוא לא שיחק, וארסנל שמרה על שער נקי, והיו לי עוד 3 מגנים מארסנל. למה לדבר אם אני יכול להראות את זה על המסך? אז בעצם ככה זה היה נראה. אתם רואים קלינשיט משולש של ארסנל, והיה חסר לי את השחקן הרביעי שהיה בעצם בסופו של יום מוסקרה, שפתח בעמדה הזאת באופן מפתיע. קשה לי להאמין שזה יקרה גם השבוע, למרות שארטטה הוא די, אתם יודעים, הוא הפרוטוג'יי של פפ גוארדיולה, כשיש לו 2 מאבקים הוא כן עושה רוטציות. כמובן שראיה וגבריאל הם האופציות הבטוחות יותר, אינקאפי ובן ווייט קצת פחות. אינקאפי בגלל שקליפיורי חוזר לאחרונה מפציעה, צריך לראות מה ארטטה יגיד במסיבת העיתונאים ביום שלישי. בן ווייט אמרנו, יש את הסכנה של מוסקרה מרחפת, טימבר לטעמי ודעתי עדיין לא קשיר למשחק הזה, צריך לעקוב ולראות גם בעניין הזה. והחוליה הרביעית היא בעצם סליבה, וויליאם סליבה, אז מי שרוצה ללכת על בטוח, יכול לבחור בסליבה, גבריאל וראיה, הם 3 הבטוחים. בנוגע לשניים האחרים, קצת פחות, זה בעניין הזה. זה בעניין של ארסנל. עוד מעט אני אצלול לשאר השחקנים שלי ואיזה חילופים אני מתכנן לעשות, אבל אתם יודעים, הצגתי לכם את העניין של כמה חילופים, סיכויים יש לכל קבוצה להעפיל, וזה משמעותי, כי אם עכשיו אתם תאמרו חזק על קבוצה כמו פריז, ותיקחו 7 שחקנים ממנה, כי זה המקסימום שאתה יכול לבחור מכל קבוצה בשלב הזה, 7 שחקנים, ופתאום הם לא יעלו לגמר, אז אתם יכולים להידפק בעניין הזה. בהיבט של כמות החילופים, אז אמרנו, קודם כל מבחינת כמות שחקנים, מותר עכשיו לקחת 7 שחקנים מכל קבוצה, בגמר גברים מותר 9. מבחינת כמות החילופים, כרגע יש לנו 6 חילופים, ובגמר אנחנו צפויים לקבל, אם אני לא טועה, 7 חילופים. התקציב שלנו גם עלה עכשיו ל-130 מיליון, מ-125 שהיה לנו בשמינית וברבע ל-130, זה די עוזר, אנחנו עוד מעט נבין גם למה. אני רק שנייה רוצה לוודא את עניין החילופים, כדי לא להטעות אף אחד. אני כרגע מחפש את זה בחוקים, ולא ממש מוצא. ממה שאני זוכר, זה 7 חילופים. רק שנייה. כן, אז אוקיי, מספר חילופים. לפני בתום, לפני החצי גמר 6 חילופים, לפני גומלין 3, בגמר 7, כן. כמו שאמרתי, 7 חילופים. זמן להתחיל להאמר. אתם יודעים, הוא בגדול, לא סתם להאמר. מי שרוצה ורודף. אני כרגע נמצא במקום ה-306 הארצי, עליתי 74 מקומות במחזור החולף, כמו שאתם יכולים לראות על המסך. די מאכזב בהיבט שלי, אתם יודעים, בעונה שעברה סיימתי במקום ה-39 הארצי, וזכיתי בהמבורגר מרגש. השנה כנראה הדבר היחיד שאני אוכל זה חזה עוף בנינג'ה שאני אכין לעצמי.
סלע וי, אבל אני מאוד נהנה כיוצר תוכן, ואני מקווה שלפחות חלק מהטיפים שלי לקחתם, יישמתם, וזה עזר לכם. אז רגע לפני שאני צולל לחילופים המתוכננים שלי, בואו קצת פיקנטריה קטנה. אתם זוכרים את השקף מהפעם הקודמת, אז גם הפעם הכנתי לכם איזשהו משהו קטן, באמצעות כלי AI מגניב כזה. אז נתחיל מהסקירה של המשחק בין אתלטיקו לארסנל. אתם יכולים לראות, קודם כל מבחינת מאזן היסטורי במדריד, מקודם דיברתי על סתם המפגש האחרון בליגה האירופית, אבל חשוב להגיד ולציין, אתלטיקו מדריד מעולם לא הפסידה בבית לקבוצה אנגלית בשלבי הנוקאוט, בבית, כמו שאמרתי, בבית. 3 ניצחונות, 3 תוצאות תיקו, וכן, יש לארסנל את ה-4-0 העונה, אבל זה היה באנגליה. מבחינת ארסנל העונה, בואו ניכנס שנייה עכשיו, נחתוך ימינה. אז ארסנל היא שיאנית הרשתות הנקיות, 8 פעמים היא שמרה על שער נקי, בליגת האלופות השנה זה המון. זה המון, אם לוקחים בחשבון 8 משחקי בתים, ו4 משחקי נוקאוט, זה 8 מתוך 12, נתון מפגר, ובעצם 2/3 מהמשחקים של ארסנל השנה בליגת האלופות הסתיימו עם שער נקי. שוב, אני אומר את זה בכל פרק, ואני אגיד את זה גם עכשיו. נכון, אני מקום 300 ארצי, אבל בתור יוצר תוכן, ישבתי כאן כבר בפרק הראשון ואמרתי, לארסנל יש את ההגנה הכי טובה באנגליה ובין הטובות באירופה, וכדאי לכוון לשחקני ההגנה שלהם. ואני מקווה שמי שהקשיב ויישם, הרוויח מכך, גם בשלב הליגה ואחרי זה גם עם העמסת שחקני הגנה בשלב הנוקאוט. ארסנל, נתון פיקנטרי נוסף, היא הקבוצה הראשונה בהיסטוריה של שלב הליגה בליגת האלופות, שסיימה עם 8 ניצחונות. 8 משחקים, 8 ניצחונות, שזה נתון מאוד מרשים. מה שכן, עם כל הכבוד לכל המחמאות, ההתקפה של ארסנל די בנסיגה, היא לא הצליחה לכבוש יותר משער אחד בכל אחד מ7 משחקי האחרונים, בכל המסגרות. הם פשוט לא מצליחים למצוא את דרכם לרשת, משהו מאוד דלוח ודל התקפית בארסנל בחודשיים האחרונים. אני חותך שנייה חזרה למרכז התמונה, רואים פה את גבריאל מרטינלי וחוליאן אלוורז. אז מרטינלי כבש 10 מתוך 11 שעריו העונה במשחקים שהם לא ליגה אנגלית. זאת אומרת, אז יש לו 6 שערים בליגת האלופות, שזה יפה. הוא ככה אוהב לחתוך, לתת את הטון במשחקים שהם לא פרמייר ליג, וזה יכול להיות סוג של זרקור להכנסה, אבל נדבר על זה עוד מעט. חוליאן אלוורז מעורב ב6 שערים ב4 משחקי הנוקאוט האחרונים. שאומרים ב4 משחקי הנוקאוט האחרונים, כמובן מתכוונים לרבע הגמר ושמינית הגמר. 4 שערים, 2 בישולים, מאוד מרשים, קנדידט די בכיר להיכנס לחוד של רובנו, גם עליו נדבר עוד מעט. אתלטיקו מדריד, דיברנו על המאזן המטורף בבית בפרק הקודם, וגם עכשיו אני מזכיר כי זה לא השתנה. אז אתלטיקו מדריד 21 משחקי בית ללא הפסד בשלבי הנוקאוט של ליגת האלופות. 14 ניצחונות, 7 תוצאות תיקו, וזהו. כתוב פה עד ההפסד לברצלונה בשלב הקודם, אבל אתם יודעים, הם עלו שלב. אז אני חושב עוד דבר שצריך להסתכל עליו פה, בצד שמאל באמצע, מומחית חצי הגמר, אתלטיקו מדריד הפילה ל6 גמרים מתוך 7 חצאי הגמר האחרונים שהיא שיחקה. אז יש לה מאזן מדהים בחצי הגמר. זה לא זר לה, זה בעניין הזה. וקצת פחות רלוונטי אלינו, אבל אגרסיביות ודרמה, 6 מתוך 10 המשחקים האחרונים של אתלטיקו כללו כרטיס אדום. בסדר. אז זה ארסנל מול אתלטיקו. בואו נעבור למשחק הבא, שיפגיש את ביירן
מינכן, יותר נכון, פריס סן ז'רמן עם ביירן מינכן. אני שנייה מסדר פה את המצלמה, כדי שתראו אותי טוב. אוקיי. סבבה. עכשיו אפשר להתחיל לדבר על המשחק הזה. אז נתחיל מפריז, צד שמאל. פריס סן ז'רמן ניצחה 8 מתוך 9 משחקי האחרונים בכל המסגרות. היא מחזיקה ביתרון של 6 נקודות בראש הטבלה הצרפתית. אגב, ארסנל, לא אמרנו את זה מקודם, הם בפורמה לא ממש טובה, הם גם איבדו יתרון של 9 נקודות בפסגת הפרמייר ליג השבוע לסיטי. אתמול הם חזרו לפסגה, אבל באופן זמני מובילים ב3 נקודות. לסיטי יש משחק חסר מול פלאס שהם ישלימו אותו מתישהו בחודש הקרוב. פורמה לא טובה. פריז, יש לה את הקרב שלה מול לאנס, הם עוד צריכות להיפגש ביניהן, יהיה מעניין, אבל כנראה שזה ילך לכיוון של פריז. 6 נקודות הבדל, זה קצת הרבה. עוצמה התקפית בנוקאוט, פריז כבשה לפחות 2 שערים ב8 משחקי הנוקאוט רצופים אחרונים שלה בליגת האלופות. מדברים פה על שחקני מפתח ומצבת פצועים, אז ברדלי ברקולה, את 4 שעריו האחרונים בליגת האלופות, הוא כבש ב20 דקות הראשונות של המשחק, זה קצת פחות מעניין. מבחינת תמונת הסגל המשחק, לא דיברנו על זה בהיבט של ארסנל, אבל אני אגיד, של ארסנל ואתלטיקו, אבל אני אגיד לפחות בהיבט של ארסנל, שגם איזה וגם הווארדס אתמול הוחלפו בגין פציעות ממש באמצע המשחק מול ניוקאסל. הווארדס כבר במחצית הראשונה, אם אני לא טועה, ירד. הוא בישל איזה את הגול, גול אדיר דרך אגב, ושניהם בסוף סיימו את המשחק כפצועים, אז הם בספק למשחק מול אתלטיקו. לא יודע כמה כיוונו לשחקני התקפה של ארסנל, אבל קחו בחשבון. בהיבט של המשחק הזה, זה כבר מתחיל להיות קצת יותר מעניין. ויטיניה, שהוא מאוד חשוב, אולי השחקן הכי חשוב של פריז, הוא בספק למשחק, גם קארל מביירן בספק, זה קצת פחות משמעותי מוויטיניה, כי הוא לא שחקן הרכב בדרך כלל, אבל הוא יכול לתת את הטון מהספסל. מי שבוודאות יהיה בחוץ זה סרג' גנברי, או נברי, מביירן מינכן, וזו בשורה טובה לנו, כי אנחנו די למי שחומד ורוצה את ג'מאל מוסיאלה. ונדבר על זה עוד מעט. טוב, אז היסטוריית מפגשים, יש פה דומיננטיות גרמנית מובהקת, כמו שכתוב על המסך. ביירן ניצחה ב5 המפגשים האחרונים בינה לבין פריז בליגת האלופות. זה הרצף הארוך ביותר של קבוצה כלשהי בעולם נגד פריז. הקבוצות נפגשו בגמר 2020, דיברתי על זה מקודם, זו הזכייה האחרונה של ביירן. אותו טורניר בועה מפורסם שהתקיים בפורטוגל ללא קהל. וכמו ארסנל נגד אתלטיקו, גם פריז וביירן נפגשו השנה כבר בשלב הליגה. זה קרה בפריז וביירן ניצחה 2-1, אז הורחק לואיס דיאז, אתם זוכרים, בגין עבירת משחק חמורה. המשחקים של ביירן, וזה לא מפתיע אותנו, הם משחקים מרובי שערים. 11 מתוך 12 משחקי ביירן העונה בליגת האלופות הניבו מעל 2.5 שערים, וב8 מתוך 9 האחרונים 2 הקבוצות כבשו, ככה שגולים אנחנו נראה, לא סתם סוכניות הימורים גם קבעו סיכויים כל כך נמוכים לשער נקי. יש פה התקפות מאוד מוכשרות, זה בעניין הזה. פריז של רשת נקייה ב6 מתוך 8 משחקי האחרונים בכל המסגרות. זה קצת סותר את נתון ההתקפה של ביירן, אבל ביירן זה ביירן. פריז, עם כל הכבוד, בטח כל המסגרות זה ליגה צרפתית בעיקר. ליגה צרפתית זה לא ליגת האלופות, ולא כל קבוצה בליגת האלופות היא ביירן מינכן. ביירן מינכן היא מלכת הניצחונות של העונה. אף קבוצה לא ניצחה יותר מביירן מינכן העונה בליגת האלופות. 11 פעמים היא ניצחה. מומנטום בלתי יציר. ביירן מחזיקה ברצף של 19 משחקים ברצף, ללא הפסד, 17 ניצחונות ושתי תוצאות טקו, זה בכל המסגרות כמובן, והיא שואפת גם לניצחון עשירי ברציפות. יש לה 9 ניצחונות רצופים כרגע. ביירן ניצחה שנה ב7 מתוך 9 משחקי החוץ שלה בליגת האלופות, האחרונים שלה בעצם, זה גם נתון די מרשים.
לואיס דיאז כבש בשלושת משחקי האחרונים של ביירן בליגת האלופות. אני מאמין שהוא יהיה על הרדאר של כולכם. וזה בעניין הזה. עכשיו, אחרי שדיברנו מספרים, פיקנטריה וכן הלאה, אפשר להתחיל לקבל החלטות ולראות מה אני מתכנן לעשות. עם הקבוצה שלי לקראת חצי הגמר, זה המשחק הראשון, אני מזכיר לכם. אז קודם כל, אני מזכיר, יש לנו 6 חילופים, וקודם כל אני צריך לנקות את מי שבחוץ. אז אמבפה, בחוץ, פרמין, ימל, וזהו. לא טעיתי יותר מדי בהערכה שלי מי תעלה לשלב, לא העמסתי יותר מדי שחקני ברצלונה, ריאל או ליברפול רחמנא ליצלן. שחקן נוסף שאני רוצה לנקות מפה הוא אלכסנדר פבלוביץ', שלמרות שהוא קבע שער סופר מרגש נגד ריאל מדריד, אני מעדיף את נכסי ההתקפה הכבדים של ביירן, מה שנקרא קדשת המפלצת, ולא את הפיון. ובגדול כרגע עשיתי 4 חילופים, ויש לי את פוביל על הספסל, שימו לב, זה יכול להיות משמעותי, אז אני יכול להקפיץ אותו, נניח להרכב במקום בן ווייט, ולהוציא את ווייט, כדי לפנות כסף לשחקן אחר. אז בואו נתחיל להכניס את השחקנים שאני רוצה. אז אם אנחנו מכוונים ויודעים ורוצים שיהיו גולים בשני המשחקים האלה כנראה, בייחוד המשחק בפריז לדעתי, בין פריז לביירן מינכן, אז אני רוצה את ההתקפות. אני פשוט רוצה את ההתקפות של כולם. אז בואו נתחיל להעמיס. יש לנו מייקל אוליסה להכניס. בואו נגיד נלך אפילו על דזרי דואה ועל דמבלה. ואז ייראה ככה. אוקיי? יש לי פה אפילו מקום לשחקן התקפה נוסף. עכשיו זה יכול להיות חוליאן אלוורז, וזה יכול להיות, דיברתי עליו מקודם, ג'מאל מוסיאלה. אז זה הכיוון שלי. יכול להיות שבמקום דואה אני אכניס את ברקולה, עוד לא החלטתי. יכול להיות שברקולה יהיה במקום מוסיאלה, גם את זה עוד לא החלטתי. אולי באמת כדי, אתם יודעים, יש פה 7 שחקני התקפה שאני צריך לבחור, ואני לא רוצה התקפה מהמשחק של אתלטיקו נגד ארסנל. אז אם אני הולך על התקפה של פריז מול ביירן, אז אני ארצה, יהיה פה 4-3 לאחת הקבוצות. כרגע הלכתי על הכיוון של ביירן. יכול להיות שמוסיאלה יהפוך לאלוורז, יכול להיות שמוסיאלה יהפוך בנטייה יותר גבוהה לברקולה. אני אחליט ביום שלישי, אבל עם שאר השחקנים אני די שלם. זה יהיה דמבלה וקיין, זה יהיה לחד משמעית אוליסה ודיאז, כבר צחליה כמובן יישאר אצלי, וגם דזרי דואה כנראה יישאר, וזה לגבי ההתקפה. בהגנה, עכשיו, אוקיי, זה המצב, נכון לעכשיו, אחלה קבוצה, ככה היא נראית, אני צריך עוד להכניס פה, להשלים פה פילר, יש לי 4 מיליון לעשות את זה, ואני גם שומר לעצמי איזשהו חילוף ספר למקרה ופתאום אני אשמע עד יום שלישי שאחד מהשחקנים פה אולי אינקאפי או מי שזה לא יהיה פתאום לא קשיר, אז זה יהיה, לשם ילך החילוף הנוסף. אין לי כסף להכניס, ואין לי גם רצון כל כך להכניס את נונו מנדש או חכימי. א', כי אני חושב שפריז תספוג, וב', מעדיף, כמו שאמרתי, להתמקד. אני יודע שהם שחקני התקפה לכל דבר, אבל מעדיף כבר להשקיע את עוד 1 או 2 מיליון ולקחת שחקן התקפה על אמת. אני לא חושב שזה רע לקחת את אחד מהם, מנדש או חכימי, אבל קחו בחשבון שזה קודם כל חילוף כפוי למחזור הבא, שזה גומלין חצי הגמר, ולפני המשחק הבא אנחנו נקבל 3 חילופים. זהו. אני פחות מתלהב. אני יודע שאנשים חומדים במנדש, בחכימי אולי.
הגנה ביירן זה גם ככה כזה, לפחות למחזור הזה, אולי למחזור הבא כן. כן, יכול להיות שפתאום בסוף יהיה איזשהו משחק טקטי שיגמר 1-1, או 2-1 כזה. אני לא רואה מצב אבל כזה של 0-0, 1-0. No way, no chance. זה כרגע מצבי, כמו שאתם רואים, גם בהיבט ההגנתי אני די מאוזן, אורי כמובן, לא סתם מאוזן, אורי. אם אני אלך פה על סוג של סתם פילר הגנתי, רק רגע, נראה אם יש דבר כזה. סתם אני מכניס פה איזה שחקן מאתלטיקו, ועכשיו נשאר לי 1,000,000 בבנק, ועוד חילוף במצב הזה. אז אני יכול להוציא נגיד את אינקאפי, ולהכניס את לנורמן מאתלטיקו, סתם זרקתי שם, ואז אני אהיה כאילו 2-2 בהגנה, זאת אומרת יהיה איזון, בלנס, כמו שיש סוג של בלנס בהתקפה שלי, יהיה גם בלנס בהגנה, כדי לאזן את זה. יש להגיד ולציין שאתלטיקו, בניגוד לארסנל, נראית סבבה התקפית. זאת אומרת, הם כבשו 3 ו2 ו3 ו2 במחזורים האחרונים. אני כמעט ושאני מסתכל על כל המשחקים האחרונים של אתלטיקו, אני לא רואה משחק שבו הם לא כבשו גול. זאת אומרת, הפעם האחרונה לדעתי שהם לא כבשו, אני רואה פה נגד ראיו ויאקנו, בהפסד 3-0 שלהם. בליגה הספרדית, זה היה לפני חודשיים ומשהו. מאז הם ברצף של גולים וגולים, ולא סתם הם כובשים גם בצרורות. מתחבא פה איזה 1-0 פעם או פעמיים, אבל יש פה איזה 6, 7, 8 משחקים עם שלישיות וצמדים. וכמו שהראיתי בשקף מקודם, חוליאן אלוורז הוא המנקד המוביל שם, בקטע הזה. אז אמרתי, אני לא שולל, אבל כרגע נוטה לא. אין מה לעשות, זה הפורטה של ארסנל, הם יבואו להתבנקר, הם יבואו לסגור. מה שנקרא, צ'ולו סימאונה יפגוש קבוצה שהיא פחות או יותר משחקת כמו הפרופיל שלו בהיבט ההגנתי. לאתלטיקו יש התקפה סופר מוכשרת, יותר מוכשרת מארסנל לדעתי אפילו, עם לוקמן וגריזמן וסורלוט ואלוורז. הם סופר יצירתיים ומוכשרים, אבל כמו שאמרתי, ארסנל היא ההגנה הטובה באירופה, ואולי כדי, כמו שאמרתי, לאזן את זה, כי יכול להיות שגם אתלטיקו תשמור על שער נקי, בגלל שארסנל נכה התקפית, אז יכול להיות שאני אאזן את זה והוציא את אינקאפי והכניס שחקן הגנה מאתלטיקו. זה, לשם אולי ילך החילוף האחרון שלי. שלוק מים מרגש ונמשיך. טוב, עכשיו נדבר משפט או שניים על סוגיית הקפטן, שגם אנשים שאלו, עוד מעט נעבור לשאלות הגולשים. אני הולך עם הארי, חברים, חלוץ טוב בעולם, אין פה בכלל, כאילו מבחינתי הם בפה ויאמל הם לא חלוצים, אבל החלוץ הטוב בעולם, בעונה פנטסטית, אפילו שזה משחק חוץ, אני לא רואה מישהו טוב יותר ממנו שאני יכול לקפטן. באמת שלא. name it. כאילו, אני חושב שאם זה לא קיין, אז זה צריך להיות מקום שני אוליסה, מקום שלישי דמבלה, זהו. שם זה נגמר. אין עוד. הרשימה נסגרת. מי שרודף, ודווקא ציפיתי שבשאלות הגולשים מישהו ישאל לגבי העניין הזה, מי שרודף צריך פשוט ללכת לדעתי, הפוך. זאת אומרת, כן לקחת את הארי קיין, בסדר? אבל לצד קיין לשים את אלוורז וגיוקרש מארסנל. הווארץ נפצע, זה אומר שגיוקרש כנראה יפתח. והוא יכול להיות דיפרנציאל מפחיד. ברוב חוליית הקישור, חוץ מאוליסה אולי, לשים לוקמן, גריזמן, מרטינלי, שגם אמרנו איזה נפצע, מרטינלי כנראה יפתח. כנראה. ובהגנה דווקא ללכת על ביירן, יותר ביירן ופריז, נונו מנדש, חכימי, ליימר וכן הלאה. זר התפנים, פשוט
להפוך את הקערה, לשחק את הדיפרנציאליות, יכול להיות שדווקא הגולים הפוך על הפוך ייפלו בארסנל אתלטיקו, והפחות גולים ייפלו בביירן פריז. You can never know. אם אתם זוכרים, היורו האחרון שהיה די דלוח במהותו, היה משחק חצי גמר בין צרפת לספרד, שתי הנבחרות בייחוד צרפת לא היו בטורניר מי יודע מה טוב, ברמה ההתקפית, וכולנו דיברנו על 0-0, 1-0 כזה, בסוף היה 1-1 אחרי רבע שעה כבר. וכל ההגנות של כולם הלכו לפח, וההגנה דווקא שהצליחה לשמור הייתה באנגליה, הולנד. אם אני לא טועה, נגמר שם 1-0 לאנגליה בהערכה, מגול של ווטקינס. בואו רגע נוודא את זה, כי אני לא רוצה, אני שונא להיטות בדברים כאלה. זה הזיכרון שלי. לא, נגמר 2-1, גם נכון, זכרתי 2-1, אבל לא יודע למה, בגלל ההגנות. שם אבל גם ככה לא כיוונו להגנות, כיוונו להתקפות, וכיוונו להגנות בצרפת ספרד, ובסוף יצא שגם בצרפת ספרד לא היה משהו. כן, טוב, אז זה בעניין של הרדפנות, ואפשר גם מי שרוצה ללכת כמו שאני הלכתי יותר על ארסנל, פתאום לתפוס כיוון, לקחת 4 שחקני הגנה של אתלטיקו. אני לא יודע אם תצליחו לפגוע בכל 4, בהיבט של הרכבים משוערים, אבל פוביל אגב, לא יודע אם דיברתי על זה, פוביל אמור לשחק. הוא גם היה די טוב במשחקים האחרונים של אתלטיקו, שהפסידה בגמר גביע, גם בהפסד בגמר נגד סוסיידד הוא היה טוב. גם מוחלף במחצית במשחק הליגה, אם אני לא טועה, כדי לאפשר לו מנוחה. משחק הליגה האחרון של אתלטיקו, אז כמובן אני אעקוב אחר הרכבים המשוערים, ואראה שאם הוא פותח, אז אם הוא צפוי לפתוח, אז כמובן שאני אשאיר אותו ואפתח איתו בהרכב, ואם לא, אז אני אעשה את ההתאמות ואוציא אותו. זה בעניין הזה. בואו נעבור תכף ומיד לשאלות הגולשים. לא, פוביל לא הוחלף, הוא שיחק 90 דקות דווקא, אני רואה. אבל זה לא היה הרכב משני כמו שסימאוני עשה פעם קודמת לפני הגומלין עם ברצלונה, הוא דווקא עלה בהרכב סבבה, זאת אומרת, היה פה את יורנטה ופוביל וקוקה, בסימאוני שבדרך כלל פותח שיחק, סורלוט כבש צמד, גריזמן, זה בעניין הזה. מבחינת סיכויים לשער או בישול, כמו שאמרתי, זה לא פורסם עדיין, בביירן פריז, זה כן פורסם בארסנל אתלטיקו, אין שם בשורה גדולה מדי, לא תראו איזה 60-70%, יש שם איזה 30 ומשהו אחוז לסורלוט ואלוורז קומביין, אחד מהם 40%. בהיבט של גול בלבד בפריז ביירן, יש שם את קיין מוביל בפייבוריטיות להבקיע, שזה כמובן לא מפתיע, ולכן גם הקפטן הולך אליו. טוב, בואו נעבור לשאלות הגולשים. היו כמה כאלה. נתחיל עם רועי מולד. הוא שואל האם מוסיאלה או אלוורז. זה בדיוק ההתלבטות שלי, רועי, דיברתי על זה ממש לפני כמה רגעים. אני כרגע נוטה למוסיאלה. אני יודע שזה קצת מוזר, כי כאילו אתם מסתכלים על הקבוצה שלי ואומרים, רגע, יש לו כבר 3 שחקני התקפה מביירן מינכן, יש לו דיאז, יש לו אוליסה, יש לו קיין. למה הוא כל כך קריטי לו להכניס את הרביעי, ולא אחד מאתלטיקו, אחד מסכן? אז אני רוצה פשוט, אתם יודעים, כמו בן אדם שיש לו הרבה כסף, הוא מגיע לרולטה, והוא רוצה לשים כמה פטריות על כמה מספרים, אני רוצה אני הולך על כיוון מסוים, הכיוון שהוא נקרא התקפה ביירן מינכן, ואני רוצה לגדר אותו מכל הכיוונים. אני לא רוצה לצאת קרח, אני רוצה שאם יהיה גול לביירן, אני אפילו לא אבדוק בהתלהבות את הגול, כי אני יודע שתפסתי. זה מה שאני רוצה. זה כמו, אתם יודעים מה, זה לא כמו רולטה, זה כמו משולש בטוטו. שהיה אפשר לשים, למאזינים הצעירים אני אסביר, טוטו, משחק הניחושים של הטוטו, היית צריך לאמר 1, X או 2, האם הקבוצה הביתית תנצח, האם יצא טקו או הקבוצה תחוץ. יכולת גם לשים בטור מסוים, טור הוא כמובן 16 משחקים, והיית צריך לאמר על כל משחק
1x או 2, יכולת גם לשים כפולים, יכולת נגיד לשים 1x. זה היה עולה לך יותר כסף לשים כפול. כל כפול היה עולה לפי דעתי כמעט פי 3 על כל מעלות של טור אחד. נגיד לשים 1x או 1-2, לתפוס שני כיוונים, וגם היה אפשר לשים משולש. שזה בעצם אומר, אני נועל. את המשחק הזה אני תופס בטוח, אני עובר למשחק הבא. אז זה מבחינתי מה שאני רוצה לעשות עם ביירן, ההתקפה של ביירן מינכן, משולש. מה בסוף יקרה? או שיהיה גול עצמי, או שפתאום איזה פבלוביץ', כמו שקרה בחצי גמר, יבקיע, או סטניסיץ', שזה מישהו חרטה. שבסדר, זה יכול לקרות, אבל אני מביא את האחוזים לכיוון שלי. אוקיי. כמובן שבגזרת הדיפרנציאל גם אפשר לשחק עם הקפטן, דיברתי על זה, מי שרוצה ללכת נגד קיין, אפשר. שאלה הבאה, שלב עיני, האם לוותר על אחד מהשישיית התקפה של ביירן ופריז כדי להכניס אלוורז? עוד פעם, אותה שאלה, אותה התלבטות כמו שלי, אני כרגע נוטה לא להכניס את אלוורז, יכול להיות שאני אכתוף רגליים קרות ברגע האחרון, ואולי אוותר על דואה, כלומר, אני לא אוותר על רביעיית ההתקפה של ביירן, אלא דווקא אחד מהשלישייה של פריז, כלומר, אני אלך דמבלה, קוורצחליה ואלוורז. או שאני אוותר על קוורצחליה, אני לא יודע, אני אוותר על אחד מפריז אולי בשביל אלוורז, על אחד מביירן, אני לא יודע אם בא לי לוותר, כמו שאמרתי. אוקיי. רועי אופיר, האם לדעתך ארסנל לא תספוג באחד המשחקים? התשובה היא כן. לדעתי הם ישמרו על שער נקי לפחות באחד המשחקים. כנראה במשחק הבית. אי אפשר להתווכח עם סטטיסטיקה, חברים. ליגת האלופות זה לא פיקניק. רוב משחקיה של ארסנל היו מול קבוצות, גם אם הם לא היו בפרופיל של ביירן מינכן או ריאל מדריד, זה עדיין קבוצות בפרופיל, הנה, כמו אתלטיקו שהיה בשלב הליגה וכן הלאה. וארסנל שמרה בשני שליש ממשחקיה על שער נקי, אז בשני משחקים היא תשמור גם תשמור. באחד מהם כנראה. עמנואל, אני בפיגור 22 נקודות, כנראה בליגה שלו. האם היית מקפטן התקפה ביירן חוץ מקיין? אמרתי קודם, הייתי הולך על בטוח, אני חושב הייתי הולך על אוליסה, אם לא קיין. גם דיה זה בסדר, אבל אוליסה שחקן. אוליסה שחקן, כנראה שאם הוא יחזיר זה יהיה בישול, אבל הוא יכול גם כמובן להפציץ בגולים. ראינו את הגול האחרון שלו מול ריאל, זה גול חולני. כן, אפשר לקפטן שחקן התקפה אחר מביירן. תשמע, פיגור 22 נקודות, אני רק אגיד ואציין, שזה לא כזה הרבה. זה לא כזה הרבה. אתה יכול לסגור את זה לא רק בבחירת קפטן, אלא גם פשוט בפיזור של קבוצה. אני מזכיר לכם, דיברתי על זה גם, אני לא זוכר כמה פעמים הזכרתי את זה, אבל אני בשנה שעברה, ערב משחק הגמר, פריז נגד אינטר, הייתי מקום 60 בארץ. ואמרתי לעצמי, אני חייב לסיים ב-40 הראשונים, אני חייב לזכות בפרסים. אז אני חייב לעשות משהו שהוא לא לקחת חצי קבוצה פריז, חצי אינטר, ואתם יודעים מה, את החמש הכי טובים מכל קבוצה. פשוט לקחתי 9 שחקנים מפריז, לקחתי את כל השחקנים של פריז, ומאינטר השארתי לעצמי רק את השוער המחליף שבכלל לא פתח בגמר, ועוד איזה שחקן, אולי דאמפריז, לא זוכר. ובסוף יצא באמת שהשוער, אותו שוער שלא שיחק, סיים עם 0 נקודות, כי הוא לא שיחק, לעומת השוער שפתח, זומר, וסיים עם מינוס 2 את המשחק, כי הוא קיבל 5. אז יצא לי טוב שהשארתי את השוער שלא שיחק בשער, וכמו שאתם זוכרים, פריז הפציצו שם 5. היה לי את קוורצחליה קפטן, אם אני לא טועה, וסיימתי, עליתי 21 מקומות, שזה יפה למשחק אחד בלבד. אתם יודעים, בהתחשב בעובדה שכולם, כמה כבר
התפזרויות יש בגמר, כמה כיוונים שונים כבר יכולים להיות, שאתה יכול לצמצם כזה דבר, והצלחתי, אז כיוונים אפשר לתפוס, אמרתי, אתה יכול לתפוס פה כיוון, אם לא... אני חושב אבל שאתה צריך לתפוס את הכיוון או עכשיו או בגמר, כי לתפוס כיוון לפני הגומלין זה קשה עם רק 3 חילופים. אז או שעכשיו אתה מחליט שאתה הולך, כמו שאתה, הכיוון שלך אני מבין זה קפטן דיפרנציאל, אתה יכול אבל גם ללכת לכיוון אחר. אתה יכול ללכת לכיוון של, כמו שאמרתי, כל ההגנה אתלטיקו, כל ההגנה ארסנל, כל ההתקפה רק ביירן, כולל פבלוביץ', כולל כולם. כל הקבוצה ביירן אתה יכול לשים, תיאורטית. זאת אומרת, מותר לך 7 שחקנים מכל קבוצה. אם אתה חושב בתוך תוכך שביירן הולכת עד הסוף, קח את 7 הכי תותחים, בנוסף כמובן ל4 שחקני ההתקפה, קח איזה ליימר, קח פבלוביץ', קח סטניסיץ', קח אופמקאנו, זה בעניין הזה. לתפוס כיוון. חברים, לא להתבייש, מי שאין לו מה להפסיד, לכו על זה. שאלה אחרונה, יוסי למפרט, מי הקפטן המומלץ למחזור הקרוב? מה הסיכוי? הסיכוי של קיין לכבוש, אמרתי, הוא בסביבות ה-50%, אולי קצת פחות, לשער, לא לשער או בישול. ברגע שזה שער או בישול זה כבר הסיכויים עולים. אני ממליץ על ארי קיין. הסברתי קודם, זו דעתי ועל זה מה שאני חושב. כן. טוב, חברים, אז זה היה הפרק לקראת חצי הגמר. ננמיך טיפה את המוזיקה. אוקיי. זה היה הפרק. כמו שראיתם, זה הכיוון שלי. יש לי פה עוד חילוף אחד. יכול להיות שדברים טיפה ישתנו לכאן או לכאן, אבל זה לא יהיה מעבר לזה. אני מקווה שעזרתי לכם במחשבה. זה לא כזה מסובך, זה לא כזה מורכב. מחזור די פשוט. מקווה שנהנה קודם כל מהמשחקים, ושתצליחו לפגוע ברוב הנכסים שלכם. כמו שאמרתי, לא להתבייש לתפוס כיוון מי שאין לו תיאוריה, או יש לו תיאוריה והוא מכוון גבוה. אני לא מאמין שאני אעשה את זה, כי אני, כמו שאתם רואים ויודעים, כל העונה אני משחק את הטמפלט. וזהו. שיהיה בהצלחה. אנחנו נתראה בקבוצת הוואטסאפ, תעשו סאבסקרייב לערוץ בבקשה, מי שעוד לא עשה, ולייק לסרטון. ושיהיה לכם הצלחה בחצי הגמר.